לאהוב את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה להתבונן, לחיות באמונה אמיתית, לדעת שיש כאן בעל הבית, לדעת שיש כאן מנהיג לבירה, לדעת שהעולם הזה יום אחד נגמר, ובסוף כולם עוזבים פה. אף אחד לא נשאר פה. אף אחד לא נשאר פה. יש אנשים בטוחים שהם המצילים. כולם יצאו והוא יישאר. אח שלי, כולם עוזבים פה. יש ספר שנקרא גשר החיים. גשר החיים זה מדבר על הלכות אבלות בר מינן שלא נצטרך. ושם הוא מספר סיפור. סיפור מדומיין, אבל אמיתי. הוא אומר, אמא אחת נהייתה בהיריון. יש לה תאומים בבטן. שני התאומים האלה גדלים בבטן של אמא. חודש, חודשיים, שלוש, ארבע. ואחד אומר לאחיו, אח שלי, תראה איזה עולם אנחנו נמצאים. נמצאים מתוך הבטן של אמא שלהם, תראה איזה כדור. אומר לו, אח שלי, כן, כדור, כדור. אומר לו, אח, אבל אתה יודע שפה זה לא תחליט. פה נמצאים רק 9 חודשים, ואחרי זה יוצאים החוצה לעולם פילי פלאות. אתה לא נורמלי, אתה משוגע. מה יש יכול להיות חוץ מזה? אין כלום. אומר לו, תקשיב לי, יש עוד עולם. עזב אותך, נו, אתם הדתיים, השטויות שלכם. פה וזהו. אחרי 9 חודשים, מתחילים צירים. מי יוצא ראשון? האח הדתי. זה שהאמין. פתאום זה שלא מאמין נמצא בפנים ומתחיל לבכות. איפה אח שלי מסכן? טמבל הוא לא מסכן, הוא יצא לעולם גדול. אתה מסכן. מי שמסכן זה אתה. עוד רגע, גם אתה תיוודע ותשים לב על הטעות שלך. שתצא החוצה, פתאום תגלה ששם זה היה רק תחנת מעבר. פרוזדור.